להיות בקשר עם העבר שלנו זה בעצם להיות בקשר עם ההווה שלנו, עם עצמנו. והאמת הזאת לא מקודמת במציאות שבה אנחנו חיים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו חיים בתנועה הולכת ומתרחבת שבה אנשים מחפשים לפרק את העוגנים שקיבלנו וירשנו מהעבר שלנו. זה אומר שבמציאות שבה המנהיגים שלנו עסוקים במלחמות על הסיפור שינצח את כל הסיפורים האחרים ולא על החיבורים ביניהם, מתפרקים לנו העוגנים שמחברים אותנו. זה אומר שבמציאות שבה סיפורים שאנחנו קוראים ושומעים מקודמים על ידי אלגוריתמים ועוברים מניפולציות של אנשים שמייצרים את האלגוריתמים האלה, מתפרקים לנו העוגנים החברתיים שעליהם אנחנו מסתמכים. וזה לא נגמר בזה. זה גם במקומות שאנחנו צריכים את העזרה הכי גדולה. כשאני שומע מטפלים ומטפלות נותנים עצות נוראיות וטכניקות פוגעניות של תכנות מחשבתי או ניסיון לשליטה במה שקורה בראש ובגוף, אני רואה את אותו סיפור בדיוק. אני רואה איך שהם מנסים בכוח בעצם, אפילו באלימות, לפרק את העוגנים שהגענו איתם להווה שלנו. מנסים לפרק את העבר שלנו. המחשבות שיש לנו בראש הן תוצר של חוויות שחווינו. הן תוצר של חוויות שההורים שלנו חוו. שההורים של ההורים שלנו חוו, שהתרבות שלנו יצרה. שהמקום שבו אנחנו נמצאים וחיים העניקו לנו. לטוב ולרע. אולי הרבה רע. אבל העניין הוא שאין לנו שליטה אמיתית עליהם. זה לא עובד ככה. המטען הרגשי והפנימי שנמצא בתוכנו הוא תוצר של תנאים ונסיבות שנולדנו אליהם. זאת המציאות. אלה העובדות, זה העוגן האנושי שלנו. אותם אנשים, גורואים או מטפלים בעיני עצמם, הם בעצם חלק מתנועה כללית שמחפשת לפרק את העוגנים של המציאות בשביל להמציא אחת שתתאים לסיפור שאנחנו רוצים לספר על עצמנו. מעבר לזה שזה לא עובד ופוגני, זה אגוצנטרי ומפרק. ועם כל העניין הזה, מה שהכי עצוב זה שאנחנו מפסיקים להיות בקשר עם העבר שלנו. אנחנו מפסיקים לכבד את הצורך של העבר הפרטי שלנו, שזקוק לנו עכשיו, שזקוק לנו שנטפל בו ונטפח אותו, מתוך נקודת מבט מודעת, עכשווית, הכי בוגרת שלנו כרגע, הכי רחבה שיש לנו כרגע בהווה. העבר שלנו זקוק לנו, הוא זקוק להווה שלנו. הוא לא זקוק לתכנות מחדש, הוא גם לא זקוק שנשכח ממנו. כי כשהוא מקבל את השותפות הזאת מאיתנו, הוא נותן לנו בשמחה גדולה את השיעורים העצומים שלו. לא בשביל שנשחזר אותו שוב ושוב, אלא בדיוק כדי שנגדל ביחד איתו הלאה. אז בפעם הבאה שאומרים לכם משהו כמו, אתה מחליט איזה מחשבות לחשוב, או את האדון לרגשות שלך, תדעו מה דורשים מכם בדיוק. דורשים מכם להתעבר, לשכוח ולהפוך לרובוטים של תנועה מפרקת עוגנים שלא באמת אכפת לה מכם או מהמציאות שאותה אנחנו חולקים. ברגעים האלה תזכרו שוב שלהיות ערים בהווה זה לזכור ולטפח את העבר, להכיר את הירושה שקיבלנו גם מהילדות שלנו ולהתבונן בה בעיניים פקוחות לרווחה.